אישה הלכה עם גבר נשוי במשך כמה שנים. כמה שנים הלכה עם גבר נשוי. השם ירחם, השם ירחם. לבסוף, לא הסתדר ביניהם, הוא החליט שהוא חוזר לאשתו. אמר לה, אני חוזר לאשתי, אני ואת לא נסתדר. אני כבר 4-5 שנים איתך, אני אוהב אותך, אבל את יותר גרועה מאשתי. היא שמעה את זה, נפגעה, הוא עזב אותה, חזר הביתה. הוא חזר לאשתו, היא מספרת לי את זה היום. תבינו, יש 3 חודשים באבל. 3 חודשים באבל. היא כעסה עליו, שהוא עשה את המהלך הזה שחזר לאשתו. היא לא דיברה עליו. אבל עברו איזה כמה חודשים. היא יצאה עם איזה בחור. התחתנה איתו עם הבחור שהתחתנה. והבחור שהתחתנה איתו זה חבר של הבחור הזה שהייתה איתו הנשוי. היא אומרת, אחת הסיבות שהתחתנתי איתו דווקא, זה כדי שהנשוי ימות מבפנים. וגם זה שהתחתנתי איתו, יש לו מלא כסף. היא אומרת, דה לך, יום אחד יצאנו מאיזה אירוע, שהיה שם גם האקס שלי הנשוי, וגם אני ובעלי, ואני והבחור הנשוי, מסתבר, היא אומרת שעד היום אני אוהבת אותו וגם הוא אוהב אותי. הסתכלנו אחד על השני והיה לנו שיחה בינינו וקבענו אולי ככה להיפגש. היא אומרת, באותו לילה שתיתי, שתיתי, שתיתי. בעלי, חבר שלו, אמר לדעת שתמיד חשבתי שיש ביניכם איזה חיבור טוב או משהו. תגידי את האמת, אני לא אכעס, הוא אמר לה. אני לא אכעס, הם היו שטועים. שטועים, סטלה חרפה. היא מספרת את זה היום, חיים. הוא שאל אותה, לא, תגיד את האמת, כפר עליך. מה שהיה, היה כפר, אמר, לדעת. מה שהיה, היה מת. הייתי איתו. האמא עשת לה, לא, אל תשאל אותי, כפר עליך, לא, זה לא הזמן. לא, כפר עליך, מה, לדעת שגם הייתי מחברות וזה, והייתי, מה? תברי איתי, בעל ואישה, אנחנו כפר עלייך. בקיצור, אומרים בחוץ, עזרים אותה. אמרה לו, כן, הייתי איתו. שנים לפני שהכרתי אותך וזה, לפני שזה וזה, אני הייתי איתו. ההוא קם בבוקר, הלך הביא מכות לבחור הנשוי, פירק לו את הבית, אמר לו, אתה היית עם אשתי, טה-טה-טה-טה, פירק את הבית שלו. זאת הייתה נשואה כמה שנים בודדות, בודדות. בזמן שהוא הביא מכות לבעל, פירק לבעל את החיים, לאישה שלו את החיים, זאת שהוא נשוי איתה, פירק לה את החיים, והיא קברה לפני 3 חודשים את הבן היחיד שלה. היא יושבת 3 חודשים באבל. היא אומרת לי, הקדוש ברוך הוא עשה לי סלטה של חיים רביבו. הקדוש ברוך הוא החזיר עליי את הגלגל. אתם יודעים כמה שיחות אני שומע? שאישה שהלכה עם גבר נשוי או פירקה למישהו משפחה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לנוח מזה. אין, לא יכול לנוח מזה. תהרסת עוד בית, פירקתם עוד בית. יש חוצפניות, מתחילות עם גברים נשואים. לא מתביישות, מתחילות עם גברים נשואים. פלרטטת איתו. לא מתביישות. מתחילות עם גבר נשוי. הוא אומר לה, גברת, אני לא שם. אתה שם. אני לא שם, אתה תהיה שם. אני אהיה לך נחלה. אתה שם. אתה שם. אני הנחלה שלך. אני העושר שעליו חלמת. לא מתביישות. לא מתביישות. בנות ישראל, אתם לא הפקר. בנות ישראל, אתם קודש. כמה בחורים רווקים מחכים לאישה טובה, אם את כל כך טובה, שם ימצא לך, מה חשבת? הוא ימצא לך נשוי? הוא ימצא לך אבא לילדים? הקדוש ברוך הוא רוצה שילדים יבכו בגללך? זה מה שנראה לך?
נראה לך שהקדוש ברוך הוא רוצה שתפרקי בית? אומרת לו, תעזוב את הילדים, תעזוב את המשפחה, אני לך נחלה. תעזוב, זרוק הכל. אתה לא יודע מה שנתן לך, היא לא תיתן לך עוד מאז, את לא מתביישת. אתם יודעים כמה בגידות יש בעבודה? כמה מזכירות, כמה ילדות טובות, כמה עובדות. אתם יודעים כמה בנות באות אליי, אתמול אחרי הפעולה. בא לי ילדה, אלישע היה לידי, בת 15, אומרת לי, היה לי קטע עם איזה בחור, לא שוכח פה. בת 15! כמה ילדות בשירות לאומי עובדות בקופת חולים? עובדות במקומות? אומרות לי, הרב, אני הייתי עם גבר נשוי, עם הדוקטור, עם המנהל, עם ההוא, וכמה נפילות! זה לא צחוק! זה לא עוד נושא! חסום לך? אל תחפשי בבא. סגור לך? אל תחפשי פתרון של הוראת קבע. חסום לך? אל תחפשי את זה, אני יודע מי שיוריד לך כישוף מהבית. את מחושפת. את היית עם גבר נשוי. יש פה נשים שאני מכיר שראית אותם בכניסה, שהבעל בגד בהם, פירק להם את הלב, פירק להם את המשפחה, פירק להם את החיים. הן מרגישות עזובות, מסכנות, בוכות כל לילה, בודדות במיטה. בגלל ילדה אחת מטומטמת שבאה פירקה משפחה. ואתה חושב שזו שפירקה יהיה לה טוב, אולי עכשיו טוב לה. אולי חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, טוב לה. התשלומים מגיעים בסוף. אף קניין. שקונה רכב לא משלם באמצע סיבוב או בהתחלה, הוא משלם רק בסוף, בעברת בעלות. אף אחד שנכנס לסופר לא משלם באמצע אחרי השוקולד או אחרי איזה אורס שהוא קונה, הוא משלם בסוף בקופה. כולם ישלמו על זה. אתה פירק את הבית, את פירק לו בית, אתה פירק את הילדה, אתה תשלם על זה. יש נשים מחשפות גברים, עושות הכל שהוא יהיה שלהם, לא מתביישות. הולכת למחשף, אומרת השם שלו זה ככה וככה, הנה הבאתי לחולצה שלו, מחשפת אותו שיואב אותה. לא מתביישת. אני מכיר שתי ילדות בקנדה, שתי ילדות בקנדה מגיל 7-8 גוטלות לבד בלי אבא. שתי ילדות בקנדה, היום בנות 38-36, שתי ילדות בקנדה. שתי ילדות מסכנות בקנדה. שגודלות בלי אבא. שגודלות בלי אבא. כי אבא שלהם עשה ריקוץ לו באיזה אירוע עם מישהי. והיא לחשה לו באוזן, אני יכולה להמשיך לרקוד איתך גם אחרי אם תרצה. היא רווקה והוא נשוי לשתי בנות. פירק משפחה שלמה. אדם הילדות האלה מבולבלות. אחת נשואה לגוי ואחת רווקה בת 36 לא מוצא את עצמה. שתי ילדות בטורונטו בקנדה. אתם חושבים שזה צחוק? אתה חושב שלקחת ילדה רווקה? ילדה גרושה, בחורה מסכנה, בת ישראל להרוס לה את החיים, זה צחוק? זה לא צחוק. את חושבת שלקחת גבר נשוי זה צחוק? לא, זה לא צחוק. אולי עכשיו זה מצחיק, זה נחמד, זה כיף. אבל הכיף הזה עוד מעט יתהפך לך על הפנים. הכיף הזה יעשה בל הכי גדול שלך. קהל קדוש, נס ציונה. אני מקווה שאחרי השיעור הזה נלמד. אתם נשים תשמרו על הבעלים שלכם. מהטלפונים הארורים האלה. מההודעות. מכל הקבוצות. קבוצות בעבודה. קבוצות בלימודים. תשמרו על הבעלים שלכם. ממקומות עבודה מסוימים. מהמקומות שהם נמצאים בהם. יש לו אישה בבית, את לא מתביישת.
את הולכת להשאיר את הילדים האלה בלי אבא ואמא, לא מתביישת. תשמרו על הגברים שלכם, נשים. היום בחוץ הכל מתירני, הכל אפשר. תשמרו על הבעלים שלכם, על כל הקודים האלה, האטומים שהוא מחזיק שם, פצצות במכשיר. תשמרו על זה שיש לו יראת שמיים, שהוא לא מרים את העיניים, שהוא מסתכל רק עלייך, כי הכל מתחיל ממה שהוא שומע, ממה שהוא רואה. הוא נגרר, בסוף תמציא אותו עם איזה אחת באיזה כפר. כמה אנשים בוכות לי, סקנות, כמה בוכות לי. אומרת לי, הרב, אם הייתי רק שומרת עליו. למה? אוהבת את בעלה, שומרת עליו. היא יודעת שהוא אוהב אותה, אבל יודעת שאהבה בשנייה אפשר לשכוח ולהעביר, וגם להחליף. ועל הכל יש תשובה. מי שנפל בדבר הזה יעשה תשובה. יקבל על עצמו, לא מתקרב לילדות, לא בוגד באשתי, לא בודקת מהם את בעלי, שומרת על הנישואים, שומרת על האהבה ביני לבינו. נפלת עם גבר נשוי, אל תחפשי לי בא, בא. נפלת עם גבר נשוי, אל תחפשי לי פתרון של איזה סטרה אחרה. אל תלכי לרבנים בנתיבות שם עם מחשימם השקרנים האלה, העושה תיקונים ופדיונות. אל תביא לי אחד שיעשה לך חשן בבית, יוציא לך שחור. זה יביא את השחור הביתה עוד יותר. אישה, תשמרי על בעלך. בעל, שמור, שמור על עצמך. אל תהרוס ילדות, כי בסוף יהרסו הילדות שלך. ואם חס שלום כבר הרסת, פגמת, נכשלת, נפלת, תחזור בתשובה. אבא, אני מתוודה, עשיתי. אבא, אני מתחרט, אני לא אחזור על זה יותר. אבא, אני נשבע שאני יותר לא ייפול בזה. ואבא, אני אשחרר את השיעור הזה לכל יהודי שאני מכיר, שאולי עוד אחד ינצל מלהפיל עוד יהודיה מסכנה לתוך הבור הזה שקשה לקום ממנו. אל תחפשי בחוץ, כמעות. תבדקי, הייתי עם נשוי? נפלתי עם גבר נשוי, הכשלתי גבר נשוי? גרמתי לו כמעט צרק את הבית, אז העזבתי אותו מאשתו? השכחתי ממנו את ילדיו, תדעי, לזה אין לך לא ילדים, ואם יש לך הם רשעים, ואם יש לך יעשו לך את המרור בחיים, ותדעי לך גם הנישואים שלך יהיו כישלון כמו שהכשלת של אחרים.